ערב טוב לכל הקהל הקדוש. היום בעזרת השם הייתי רוצה לדבר על נקודה שנקראת קבלת מענקים. מה זאת אומרת קבלת מענקים? מה אני מתכוון? מה אני מתכוון קבלת מענקים? אתם יודעים שכשאדם נמצא בעבודה, יש מקומות עבודה שאתה מקבל לקראת סוף השנה, אתה מקבל מטעם העבודה שבוע בית מלון לך ולכל המשפחה. לזה אני קורא מענק. מענק. יש מקומות עבודה שכשאתה עובד, אז לחגים אתה מקבל שובר קנייה. סך של 500 שקל, 1,000 שקל, אתה יכול ללכת עם השובר קנייה הזה לברקול, ואתה שמה קונה לך את מה שאתה רוצה. לזה קוראים מענק. מענק מטעם העבודה. לכל עבודה יש את המענק שלה. יש כאלה שלכבוד החגים, המענק שאתה מקבל, זה מענק של סלסילה, מלא הפירות, מלא דברים טובים, עוגות, ינות. זה נקרא מענק. שמעת, מכירים את התופעה הזאת? זה מוכר כאן בפתח תקווה? מוכר. השאלה שלי היא, האם גם אצל בורא עולם יש מענקים? האם הבורא עולם גם אצלו קיימים מענקים, או שאין אצל הבורא עולם מענקים? מענקים תקבל בעולם הבא, לא פה בעולם הזה. בעולם הזה תתקבל לחם לאכול ובגד ללבוש ותגיד תודה. או לא. האם אצל הבורא עולם יש את המושג שנקרא קבלת מענקים? אני אנסה קצת להסביר לכם מה אני מתכוון מענקים. אתם שמעתם על הרב עובדיה בטח, נכון שמעתם עליו? אבא של הרב עובדיה ואימא שלו היו יהודים מתוקים, נחמדים, פשוטים. אבל השם זיכה אותם שנולד להם בן שקראו לו הרב עובדיה. מענק או לא מענק? זה נקרא מענק? מענק. אני שואל, איך זוכים לקבל כאלה מענקים מבורא עולם? יש כאלה דברים או שאין? יש דרך לקבל כאלה מתנות מהשם או שאין? אין מה לעשות, אדוני. כשזה קורה, זה קורה, לא קורה, לא קורה. השאלה טובה? זה נקרא שאלה בסדר? אני חושב שהתשובה לשאלה הזאת נמצאת בפרשה שלנו. וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. אומר המדרש, נקום נקמת. נקום נקמת זה שתי נקמות. אחד כנגד מדיין ואחד כנגד מואב. זאת אומרת, נקמה אחת הייתה עכשיו מול המדיינים. הנקמה השנייה שצריך לנקום זה מול מואב. ומתי עשו את הנקמה הזאת? בימי דוד המלך. זאת אומרת, בעוד 500 שנה בערך. בימי דוד.
שואל המדרש, והלא מואב היה תחילה לעצה רעה על ישראל. מי התחיל עם כל הסיפור? המואבים, לא המדיינים. מי ששיגע את כולם פה היה מואב. ויר בלק בן ציפור, כן? ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. המואבים התחילו עם הבלגן. אז אם המואבים התחילו עם הבלגן, במי היה צריך לנקום תחילה? במואבים. ומה קורה בפועל? הקדוש ברוך הוא אומר לנקום במדיינים, ואת הנקמה במואבים נדחה לתקופת דוד המלך, לעוד 500 שנה. אני לא כל כך הבנתי. למה? למה? והלא מואב היה תחילה לעצה רעה על ישראל, שנאמר ויומר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחחו הקהל את כל סביבותינו, כלחו חשורת ירק השדה. ומה נשתנו מדיין ממואב שנאמר מקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים? כן, מובן השאלה. למה? למה מקדימים את נקמת מדיין לנקמת מואב, כשנקמת מואב היא הראשונה שצריכה להיות? ובמואב כתיב, אל תצר את מואב. עזוב אותם עכשיו. אלא, בואו תשמעו מה כתוב כאן. אני חושב שכתוב כאן נקודה מאוד מאוד חשובה. איך זוכים לקבל מענקים מבורא עולם? אלא, דוד עתיד לצאת מהם מרות המואביה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, המתינו להם למואבים, ואל תנקמו בהם עדיין. מציאה יש לי ביניהם, אקחנה מהם, ואחר כך עשו נקמה בהם. שמעתם מה כתוב כאן? אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, יש לי מציאה, אצל המואבים יש מציאה. קוראים לה רות המואביה. ומרות המואביה צריך לצאת דוד המלך, שממנו יבוא מלך המשיח. אז המתינו להם למואבים, ואל תנקמו בהם עדיין, מציאה יש לי ביניהם, אקחנה מהם, ואחר כך עשו בהם נקמה. כאן כתוב היסוד, הדרך, לקבל מענקים מבורא העולם. רות המואביה זה מענק או לא? מענק. דוד המלך זה מלגה רצינית או לא? מלגה. איך מקבלים כאלה מציאות? איך מקבלים כאלה מתנות? פשוט. במי יותר בוער לך לנקום? במדיינים או במואבים? למי אתה הכי חם? על מי אתה הכי בוער, רותח? על מי? על המואבים, שהם התחילו תחילה. הם התסיסו את המדיינים, הם שיגעו את כולם, המואבים. אז במי בוער לי לטפל? למי בא לי לתת לו סתירה? למי? למואב. אומר הקדוש ברוך הוא, כשבוער לך משהו, אתה רותח על מישהו, ובמקום להוציא עליו את העצבים שלך, אתה ממתין, זה יזכה אותך למציאה. בעיקרון המואבים הם האויבים מספר אחד שלנו. הם לא סתם אויבים, אלא הם חצופים ממדרגה ראשונה, המואבים האלה. הם עוד קוראים לילד שלהם על שם הפגם שהוא בא מאבא, מואב, מאבא. זוועת עולם המואבים האלה. כן? תתביישו לפחות. אתם כבר עושים עבירות? שקט, שקט.
מה הם עושים המואבים? מואב זה מעט, עוד בריש גלי, בגלוי, בושה וחרפה. והם אלה שמעוררים את מדיין וסוחרים את בלעם לקלל אותנו. אלה אבי אבות התומעה מואב. כן? לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. גם דור עשירי לא יבוא להם. הקדוש ברוך הוא לא מוכן לקבל את האומה הזאת. בא לראה ובא למצא. אז הם הכי בוער לנו לטפל בהם, אחרי שלקחו בגללם 24 אלף במגפה. הם האויבים מספר אחד שלנו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? בוער לך? אתה מרגיש שאתה, אני חייב להראות לו מה זה. דווקא כשאתה מרגיש שבוער לך, תמתין. תמתין, תחכו. למה לחכות? כשאתה תחכה, תמתין, תיתן נקודה של איפוק, תקבל מענק. מציאה יש לי ביניהם, ורות שמה. יש שמה מציאה. אתם יודעים מה זה מציאה? בוא אני אספר לכם מה זה מציאה. הלכת בדרך למכולת, בבוקר. אתה הולך לקנות חלב, לחם פרוס, קצת לבן, גבינה, כן, הולך. בדרך אתה פתאום רואה על הכביש שטר של 100 שקל. ככה זרוק, מחייך לך, אומר לך בוקר טוב, מה שלומך, התגעגעתי. כחני, כחני בבקשה. הרימני, חבקני. זה מציאה או לא מציאה? זה מציאה. מציאה זה משהו שאתה לא טרחת עליו, ועל הדרך מצאת אותו. אני באמת לא מבין. רות המואביה זה נקרא מציאה יש לי ביניהם. מציאה, רות המואביה נקראת מציאה. דוד המלך נקרא מציאה, מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משחתיו. רות המואביה ודוד המלך נקראים מציאה, מצאנו אותם על הדרך. זה ככה בא בלי להתכוון. אני לא מבין, מה בורא עולם נותן מציאות בחינם? מציאה כמו רות המואביה, כמו דוד המלך, מקבלים ככה בקשיש? התשובה היא ממש לא. המציאה הזאת קיבלנו מכוח האיפוק. המתינו להם. אתם יודעים, הרבה פעמים קורה לבן אדם שהוא בא הביתה, כן, בא הביתה. הוא רואה את הבית הפוך. הוא אחרי יום עבודה, רעב, צמא. רוצה משהו טעים שאשתו תכין לו במשך היום, תכין משהו טעים לאכול ככה לקראת הערב, לפחות שהסוף של היום יהיה סוף טוב עם איזה ארוחה חמה. והוא שואל את אשתו, מה נשמע, מה שלומך, מטילדה, הכנת משהו? אז היא אומרת לו, לא, לא, לא הספקתי, מה זה רציתי להכין? אתה לא יודע מה רציתי להכין לך, אבל תשמע, יש חביתה במקרר מאתמול, מה שנשאר מהחביתה של אתמול, תאכל את זה עם לבן, לא יקרה לך כלום, לא תמות. אתם מסכימים איתי שזה מעצבן? ואתה בא לך לצאת עליה את כל היום בבית, את לא עובדת, את לא עושה כלום. מה את שווה? מי את? לפחות תכיני עם איזה סיר לטעום משהו. תתביישי לך. אתה רוצה לצאת עליה. אתה בוער עליה. אתם יודעים מה זה השעה הזאת? כשבוער לך להוציא מילים מהפה, לעשות איזה פעולה ואתה שותק, על ידי זה זוכים למענקים מבורא עולם. אתה רוצה ילד דוד המלך? אתה רוצה בת רות המואביה?
כן? אתה רוצה או אתה לא רוצה? מה אתה רוצה, זרש? לא מומלץ. מי שרוצה רות המואביה בבית, מי שרוצה דוד המלך בבית, המתינו להם. תן נקודה של המתנה. איי, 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 איי. אתם יודעים, אני רוצה לספר לכם משהו. יום אחד באתי הביתה. הבן שלי, אני בא הביתה, אני רואה אותו בוכה, בוכה, בוכה. מה קרה? אבא! מה? הרביצו לי! הרביצו לי! מי הרביץ לנו? למטה, למטה, הרביצו לי, למטה, ילדים, למטה! מה? בוקס לפרצוף, בוקס לבטן. מה? למה? הכנסתי לו גול, הוא התעצבן שהכנסתי גול, בא נתן לי מכות. והוא אומר לך, אבא, נקמה. מה אתה עושה עכשיו? אתה רואה את הבן שלך אגרוף למצח? אתה רואה אותו קיבל אחד לבטן? משהו ברגע, אתה, מה? על לא עוול בכפו? על מה ולמה? אתה רוצה באותו רגע ללכת לבית, לדפוק שם בדלת, להוציא את הילד מהמיטה, לתלות אותו על החבל כביסה, להכניס למייבש. נכון או לא? אתה כולך בוער על הבן שלך, כואב לך עליו. זה הזמן, זה הזמן. אם אתה רוצה מענקים מהבורא עולם, זה השעה. זאתי השעה, זאת השעה. אני רוצה לספר לכם משהו. תרי, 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 עכשיו הרגע יצא מהתנור. זוג יקר נולד להם ילד. זוג מעפולה. נולד להם בן. כבר המשפחה הזאת, כן, יש להם כבר אולי 8 ילדים. 8 ילדים למשפחה. ומה שקרה, שיש שם 7 בנות ובן אחד. הבן זקונים. יפה או לא? הוא הילד הקטן. כל הבנות התחתנו, והוא אחרון התחתן. אבל כל הבנות שהתחתנו הביאו ילדים ונכדים, אבל זה לא משפחת לוי. הם משפחת לוי. וכל הילדים, הבנות שהתחתנו, אחת קורש, אחת חג'בי, אחת זינדני, כל מיני ג'יספם, כל מיני משפחות שאתם מכירים, ג'הנון, כל מיני משפחות. נולד לבן זקונים הזה, נולד לו בן בכור, שהוא ממשיך השושלת של משפחת לוי. נכד ראשון למשפחת לוי. אמר האבא, האבא של הילד, של התינוק, אני רוצה שהסנדק יהיה אבא שלי. סוף סוף 7 בנות, כולם נשואות לכל מיני משפחות, אבל זה לא לוי, זה לא מנחת גנה, זה לא משלנו. אנחנו רוצים לוי. סוף סוף הגיע נכד לוי. אומר האבא, אני רוצה שאבא שלי, הסבא, אבא שלי יהיה הסנדק. אומרת לו אשתו, תשמע נשמה, אבא שלי כבר בן 75. אבא שלך עוד בן 60. הוא עוד הרבה הרבה נכדים יהיה לו בעזרת השם, אבל אבא שלי כבר מבוגר. אני לא יודעת אם הוא עוד יזכה. אני רוצה קודם כל להיות בטוחה שאבא שלי קיבל סנדקאות. ויכוח! האבא רוצה שאבא שלו יהיה סנדק? האמא רוצה שאבא שלה יהיה סנדק? מה עושים?
מה עושים לסיפור הזה? הגיע אליי האבא היהודי יקר, איזה מתוק. אמרתי לו, מה יש כאלה הרבה בעפולה? או שאתה בודד? אומר לי הרב, מה עושים? אמרתי לו, אנחנו אנשי הכנעה. לך בהכנעה. אתה רוצה שהילד הזה יהיה מתוק? אתה רוצה שהילד הזה יהיה מציאה? אתה רוצה שהוא יהיה מענק? אין בעיה. בוער לך שאבא שלך יהיה, נכון? סוף סוף, אחרי שבע בנות, הבן השמיני מביא לו נצר למשפחת לוי. אתה כל כך רוצה שאבא שלך יהיה סנדק. זה בוער לך. תמתין. תעביר את זה לאשתך. אשתי היקרה, תגידי לאבא שלך שאנחנו מכבדים אותו להיות סנדק. מובטח לך, אמרתי לו, שהבן הזה עוד תראה ממנו נחת שאין כדוגמתה. למה? כי אתה המתנת, כי אתה ויתרת, כי אתה הלכת בהכנעה. לא מקבלים סתם מענקים מבורא עולם. צריך לשלם. אין בחינם. לא מקבלים רות המואביה ודוד בחינם. ממש לא. אתה צריך לתת נקודה של עבודה. מה הנקודה? לכל אחד השם נותן את הנקודה שלו, את הניסיון שלו. תפוס את זה בשתי ידיים. אתה תרוויח לחיים שלך. אני רוצה לשתף אתכם. בשבת חתן. הייתה שבת חתן. המשפחה הזמינה לשבת חתן, לליל שבת, קודם כל דגים. חלות, סלטים, אבל אחרי הסלטים, דגים. אחרי הדגים, בשר, עוף, בשר, זה נקרא מנה שנייה. שבת בבוקר, חמים, ושניצלים. סעודה שלישית, כל מיני פשטידות וכל מיני קשקושים לסעודה שלישית. או פחות ולא יותר. מגיע הקייטרינג, מגיע מה שהזמינו לשבת. לא פחות ולא יותר. כשהוא מתחיל להביא את המגשים של הדגים, האימא של החתן, זאת שעושה את השבת חתן, כן, איפה הדברים? תראו לנו, תכניסו את זה לפה, תשימו על הפלטה, תשימו פה, תשימו שם. איפה הדגים? הביאו את המגשים של הדגים, והיא יש לה אף, וואי, וואי, וואי. משהו, משהו. יש לה חוש ריח, לא של היום, של פעם. קיצור, העבירו לידה את המגש של הדגים, היא קלטה, משהו לא תקין. התקרבה. מה הוא אוהב? מה זה צריך להיות? היא קוראת לבעלה. בוא רגע, תגיד לי, אתה רציני? תריח שני את הדגים. מתברר שתי מגשים של דגים, איזה 100 מנות של דגים. זה לא זה, תקשיב, משהו פה לא תקני. הריח לא לעניין, אני לא ארעיל פה את האורחים שלי. היא קוראת לאחרי על הקייטרינג, תגיד לי, מה זה צריך להיות הדגים האלה? מה, מה את רוצה? מה, ככה זה כולה? תריח שנייה, תריח, בסדר גמור, בסדר גמור. אומרת לו, בוא, בוא, בוא שנייה. קוראת לעוד מישהו, תריח, תריח בבקשה. מריחים, מקולקל. לכל הדעות מקולקל. אין, אי אפשר, זה הסרחון. טוב, תקשיב טוב. אתה שקל לא תקבל ממני, אני רוצה בבקשה, תקח את שתי המגשים של הדגים, קח אותם מפה. ואני רוצה עכשיו מגשים חדשים, אני רוצה לפנק את האורחים שלי, זה שבת חתן של הבן שלי, אני רוצה דגים ואחר כך עופות. בבקשה, אתה לא תקבל שקל, אני רוצה את מה שהזמנתי. גברת,
עכשיו עוד מעט שבת, אין דגים, לא תקבלי, אין על מה לדבר. אדוני, אני רוצה דגים, אני רוצה. לא פחות ולא יותר, כי האש התחילה לעלות, האש. האמא מול זה שהביא את הקייטרינג. איזה, וטלפונים, לאחראי, לטבח. אני לא מוכנה, שקל לא תראו ממני, זה לא מעניין אותי. הבעל של הגברת הזאת הרים טלפון לרב. כבוד הרב, תקשיב, 100 מנות דגים מקולקלים. מה עושים? מה עושים? אשתי אמרה שהיא לא מוכנה לשלם שקל. שקל היא לא תיתן לו. והוא לא יצא מפה עד שהוא יביא לנו דגים במקום. לא מעניין אותי כלום. אני הזמנתי דגים, שילמתי דגים. אני רוצה, אני, על זה דיברנו, לא דיברנו על משהו אחר. אתם יודעים מה אמר לו הרב? נשמה, אתה חושב שזה סתם הסיפור הזה? זה עכשיו השמירה על הזוג. הזוג הזה, אתה רוצה שיהיה להם שלום בית? אתה רוצה שלכלה הזאת בעזרת השם יוולד לבן? אתה רוצה שהלידה תעבור בשלום בלי ניתוח קיסרי? אתה רוצה שיהיה להם סייעתא דשמיא בחינוך הילדים? אתה רוצה שיהיה שפע של פרנסה? אתה רוצה או לא? כן. הבורא עולם אמר, תשלמו, תקבלו. מה משלמים? אני אביא שתי תבניות של דגים מקולקלות. אני רוצה לראות איך אתם תתנהגו. האם אתם תרימו כל צבחה? האם אתם תשתגעו? האם אתם תתחילו לצרוח להשתגע? או תלכו באיפוק והכנעה. איי, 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 איי. אומר לי הרב, אני קיבלתי. איך אני מרגיע את הגברת? אני הולך עם הכיוון הזה. איך אני מרגיע אותה? אמר לו הרב, לך תגיד לה, ששווה לה לוותר על שתי תבניות דגים, ולזכות לברכת וידגו לרוב בקרב הארץ. במקום הדגים האלה, הבורא העולם יביא לה דגים של ילדים. ילדים מתוקים כמו דגים. ילדים עם הריח הכי טוב במקום הריח המקולקל של הדגים האלה. הלך אליה, אמר לה הרב, אמר שבמקום הדגים האלה יהיה לך דגיגים בבית מתוקים וטעימים. אם רק תלמדי לשתוק. אני רוצה לספר לכם שהזוג הזה, החתן והכלה, קודם כל הייתה שבת חתן מהממת. מעל ומעבר למצופה. אנשים כל כך נהנו, הייתה אווירה של קדושה. לזוג הזה תוך שנה נולד בן. אחרי שנה עוד בן. אחרי שנה עוד בן. טק, טק. ילדים מתוקים, מתוקים, אי אפשר, ממש דגיגים, סרדינים. מתוקים זה לא מילה. ואיזה נחת, ואיזה חמודים. וברוך השם יש שפע של פרנסה, ויש שם שלום בית. אבל על זה צריך לשלם. לא מקבלים מתנות ומענקים רק אם תשלם. אתה רוצה רות המואביה? תשלם! תשלם! מה משלמים? המתנה. שקט! בוער לך לצאת על הקייטרין. בוער לך! שתוק. שתוק, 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 שתוק. ורק תרוויח מזה. רק תרוויח מהוויתורים האלה. התקשרה היום אחת
וואי, וואי, אני לא יודע אם יש עוד כאלה בארץ, אבל אחת. יש לה שכנה. והשכנה הזאת מציקה לה בלי סוף. בלי סוף. ממש, אבל בלי סוף. אם זה רעש, אם זה דפיקות, אם זה שבונים עליהם, מה הם לא עושים לשכנים האלה? וואי, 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 מציקים כמו שצריך. יום אחד היא עולה בשתיים בלילה, האישה הזאת, עולה בשתיים בלילה לשכנה ואומרת לה, שכנתי היקרה, יש מצב שאת אומרת לילדים שלך ולנכדים שלך, יש מצב שאת מבקשת מהם שילכו לישון, אתם נוסעים שם על הגג, על התקרה שלנו, עם הבימבות שלכם, ואני שומעת, הבימבות, אנחנו לא יכולים להירדם, שתיים בלילה, יש מצב שאת תגידי לנכדים שלך בשתיים בלילה להפסיק? אומרת לה השכנה, תקשיבי, כל אחד יחיה בבית שלו איך שהוא חושב. אני לא מתערבת לך, את אל תתערבי לי. טוב. השכנה מלמעלה, הגיע הזמן, הלכה ללדת. ברוך השם ילדה. חזרה הביתה השכנה הזאת, זה שכבר שנים מתחננים לשקט ולתפסיקו להציק ואין עם מי לדבר. שואלת הגברת מהקומה מתחת, שואלת אותי, הרב, היא ילדה, האם להביא לה מתנה ללידה? אמרתי לה, מה השאלה? גם מתנה וגם מכתב ברכה. את רוצה ישועות? מה את רוצה, תגידי לי? מה את רוצה שיהיה לך בחיים? תגידי, מה את רוצה? מה זה מתנה? מתנה ברור, אבל מתנה עם מכתב ברכה. כמה שהצמחה שברוך השם הצטרפה עוד בת למשפחה, יהיה עוד בימבה על הגג. לא מרוויחים אם אתה לא תלך בכיוון הזה. כן, יש כאלה? שתי לד, לא מעניין אותי. אז ילדה, בסדר. אתה צודק. אתה צודק, אחי, אתה צודק. אבל לא הרווחת כלום. לא הרווחת בפייס. אתה רוצה להרוויח? להרוויח מקבלים רק כשהולכים בכיוון הזה. זה נקרא עבודת השם. מה זה עבודת השם? לקום בבוקר להתפלל? לקום להניח תפילין? זה סטנדרט. זה כיתה א'. זה שאתה שומר שבת, מתפלל שלוש תפילות ביום, לומד תורה, אשריך, אשריך, זה יפה. זה עוד לא, לא שמה מקבלים את הקופה הרצינית. הקופה הרצינית באה כשמגיעים לך הסוכריות האלה, הממתקים, הממתקים האלה, שם אתה מרוויח את כל החיים שלך. אני עכשיו רוצה ברשותכם לספר לכם את הסיפור שאני קורא לו ממתק השנה. בואו תראו מה זה בחורצ'יק שעשה את עסקת חייו. זה סיפור מיום שלישי. בואו תראו. תשמעו מה זה. איזה חבר'ה רציניים יש לעם ישראל. שמעתם פעם על עם ישראל או לא? שמעתם על עם ישראל? כן או לא? בואו. בואו אני אספר לכם מה זה בחורצ'יק אחד משלנו סיירת דובדבן בעבודת השם. זה לא סיירת דובדבן. מה זה עם ישראל? הבחורצ'יק הזה נשוי כבר 15 שנה. ברוך השם, יש לו כבר 7 ילדים. ברוך השם.
אשתו עובדת 4 שעות ביום, הוא גם עובד כמה שעות וקובע עיתים לתורה, המצב הכספי באמצע. לא היה להם אפשרות לקנות דירה מוכנה. שמעו על פרויקט, שעכשיו בוחרים דירה על הנייר. אין ברירה, בוא נקנה דירה על הנייר. בסדר. הלכו ואשתו, ראו את העסקה, ראו את השטח, ראו את המקום, שמעו את התוכנית, מה, מי, כמה, למה, והתמו על ההסכם, אמרו להם בחוזה, עוד 2 שנים, הדירה בנויה, אתם יכולים להיכנס. קנו את הדירה על הנייר, איזה יופי של דירה, משהו, אבל על הנייר רק יפה. עובר 2 שנים, מה קורה? מצטערים. מה, חתמתם על הנייר? בינתיים הדירה עוד על הנייר. אל תדאגו, הנייר לא ברח. הלו, אני משלם בינתיים שכירות. זה לא ככה. מה זה על הנייר, על הנייר? ידידי, על הנייר. אבל בחוזה חתמנו 2 שנים, אני כבר 2 שנים מחכה לנייר הזה, השארת לי את הדירה על הנייר? מצטערים, עיכובים, סיפורים. טוב, יאללה, אז מתי? בואו נקווה עוד שנה. עוד שנה? שנה שכירות? עוד שנה. רבותיי, סיפור מיום שלישי. וואי, לא פחות ולא יותר. אחרי 3 שנים, עם הרבה תפילות, היהודי מקבל בשורה טובה, הדירה בנויה. איזה יופי, איזה שמחה. הוא אמר לעצמו, ברוך השם, כבר יש לי את הדירה שלי, בנויה כבר, אני לא אסתפק בזה, אני רוצה גם לשדרג את הדירה. הלך. הוסיף עוד 10,000 שקלים מכספו, סידר את המטבח שיהיה עוד יותר משוכלל, סידר את הסלון שיהיה עוד יותר מפואר, והכל כדי שכשאשתו תבוא, 15 שנה חיכיתי, ברוך השם, איזה יופי, איזה דירה, היה שווה לחכות. אחרי 3.5 שנה, כן, של המתנה, 3 עד שהבית יהיה מוכן, ועוד 0.5 שנה של השדרוג שהוא עשה, הוסיף עוד 10,000 שקלים, אומר הבחורצ'יק לאשתו, אשתי היקרה, בואי לראות את הכלה. בואי כלה. עולים לרכב, נוסעים לדירה החדשה, שהשקיע עליה, המתין עליה 3.5 שנים. נכנסים לדירה, הגברת מסתכלת ימינה, שמאלה, נכנסת לחדרים, רואה את הסלון, את המטבח, ואז היא אומרת לבעלה, אני פה לא גרה, תשכח מזה. שמעתם? הלו? שמעתם או לא שמעתם? אני פה וזה תימניה, זה לא חלבית. תימניה. אני פה לא גרה. נגמר. פה זה נגמר. ספר לי החבר המתוק הזה, שהוא התחיל להרגיש באותו רגע שהדם מהתחתית של הרגל, זה נקרא כף הרגל,
מתחיל לעלות לכיוון המוח. אני לא יודע אם אתם פעם הרגשתם מה זה שדם ששייך לכף הרגל מתערבב עם דם ששייך למוח. זה שתי דמים שונים, זה זרמים שונים, זה ממש לא דומה אחד לשני. אומר לי הרב, תבין, כל הדם בגוף התרוקן, התרוקן, הכל התרכז בראש. היה בא לי באותו רגע, באותו רגע אבל, לגמור אחת ולתמיד את הסיפור הזה. אתם קולטים על מה מדובר? ובאותו רגע נזכרתי את המסר הגדול והנורא, זה לא היא, זה לא היא, זה השם קורא לי. אני שמעתי את זה והתחלתי, לא אגיד לכם שבכיתי, אבל כמעט. איך אפשר? אומר לי הרב, אם אשתי עדיין בחיים, זה בזכות שזה לא היא, זה השם קורא לי. חייל, סיירת דובדבן של דרך הבעל שם טוב. הבנתם מה זה עם ישראל? זה עם ישראל. זה החיילים שלנו. זה עם ישראל. זה נקרא שיש לבורא עולם חיילים. יש לבורא עולם נציגים שחיים איתו, הולכים איתו באש ובמים. זה, אלה החברה האלה יביאו את הגאולה. אמרתי לו, אח יקר שלי, מבטיח לך שהשתיקה הזאת תביא לך כאלה מענקים שאני לא יודע איזה הפתעות עכשיו הבורא העולם הולך להוריד לך. על השתיקה הזאת, על ההמתנה הזאת, 3.5 שנים, שהבן אדם ממתין ובסוף אומרים לו, אני פה לא גרה. זה עבודת השם. רבותיי, אנחנו כולנו רוצים הפתעות. כולנו רוצים גאולה, כל אחד והגאולה הפרטית שלו, ויש את הגאולה הכללית של עם ישראל. אתה רוצה נחת מהבת שלך? אתה רוצה לראות את הבת שלך קדושה ותאורה? אתה רוצה להוביל אותה מתחת לחופה עם חתן נסיך שיכבד אותה? אחי, תן משהו לבורא עולם. תן לו נקודה של שתיקה. נקודה של המתנה. תן! אתה רוצה לראות את הבן שלך, ממשיך את הדרך שלך, נכנס מתחת לחופה, ושאתה ואשתך תובילו את הזוג מתחת לחופה? אתה רוצה את זה או לא? ואתה רוצה שיהיה לך נחת ממנו וצאצאים? תן נקודה של המתנה, תן איפוק. זה יביא לך נחת מהילדים, מהאישה, בריאות. אנשים רוצים ישועות בבריאות, תן, בורא עולם נותן, אבל תראה תן, מה שילמת על זה? מה צריך לשלם לבורא עולם? מה משלמים לו? כשבוער לך לכעוס, בוער לך לפגום, בוער לך ואתה שותק, תזכה למענקים ותמלוגים הכי מתוקים של בורא עולם. אחי ורעי, אני רוצה להגיד לכם שכיף להיות במחיצתכם, כיף לשבת איתכם. ההקשבה, האזנה, החיוך, השמחת חיים שלכם שווה כל הון שבעולם. תודה לכם שבאתם, תודה לכם שאתם כאלה אחים מתוקים. אני רוצה לאחל לכם
שהבורא עולם ייתן לכם את המענקים הכי מתוקים, בשלום בית, בחינוך הילדים, בבריאות, בפרנסה, וכל משאלות לבכם לטובה, אמן כן יהי רצון.